שלום, עוזיה סגל. שלום וברכה. למי שלא מכירים אותך, שתרמת את גופך למדינת ישראל, נגיד שאתה נפצע... לא, לא את כל הגוף, רק... אבל לא, לא, את רובו. את כן. רובו, כן. נפצעת, אתה איש שמאל, איש שהיית מזוהה מרץ, רעייתך עם המפגינים, נכון? זה מדויק מה שאמרתי עד עכשיו? לגמרי. ובכל זאת אתה מודאג וכועס, שתף אותנו. קודם כל אני לא כועס, אני אדם שלא כועס. זה בו. טוב. כן. אבל אני מאוד מודאג ואני מאוד חרד. אני לדעתי, המצב הוא כבר על חזור. אני מחובר לרשתות החברתיות, אני רואה את ההתבטאויות מימין, אני רואה את ההתבטאויות משמאל, אני רואה את הציניות, אני רואה את, את הסרטים המאוד מביישים, גם מפה וגם מפה. לי אמרה מישהי בפייסבוק, אז מה אם נפצעת? אז מה אם הבאת את הרגליים? זה בכלל לא, זה לא קריטריון. וזה מראה לי שעם ישראל איבד חלק מהערכים שלו. ואני יודע, היום רצח זה עניין של דוקרים וזהו. זה בעמודים אחוריים של העיתון. ואני ממש חרד שהרצח הבא יקרה. אם תהיה הפגנה של הימין מול ההפגנה של השמאל, אני מקווה שזה לא יקרה. זה לא ייגמר טוב. לא ייגמר טוב. רצית לדבר על הגנרלים מאחורי הקלעים. תראי, כשאני רואה גנרלים מדברים ואומרים כולם בוורסיה כזו או אחרת אותו דבר, אני מניח שיש איזו תוכנית מאחורי הקלעים ליום שאחרי. ובמצב שאנחנו נמצאים, לכי תדעי מה התוכנית הזאת. מה אתה חושב? תהיה קצת יותר ספציפי. אני אומר את זה רק מערכה, אני לא יכול, כי אני לא יודע, אני לא מעורב בדברים האלה, אבל להערכתי הם מתכננים משהו קצת יותר חריף ממה שעושים היום. מי למשל? אני לא יודע, אני לא... לא, מי זה הגנרלים? אתה מדבר על גנרלים באופן ארטילאי או שיש לך... זה יכול להיות, אני שמעתי את דן חלוץ מדבר, את אהוד ברק מדבר, שמעתי את אולמרט מדבר, כולם אומרים פחות... לא, אולמרט הוא מקסימום סמל, הוא לא גנרל, אבל... לא חשוב, אבל הוא ראש ממשלה לשעבר. הוא היה ראש ממשלה, זה מספיק גנרל. אוקיי. ואני שומע מה הם אומרים, ואני שואל את עצמי, מה הם אומרים כשהם מדברים ביחד? ולאן הם מכוונים? אז ממה אתה חושש? לאן הם מכוונים? אני חושש שיהיה פה... מה, סוג של ניסיון לתפוס את השלטון בכוח? משהו עם נשק חם, או משהו עם... עם עלייה לכנסת, או דברים כאלה. משהו גבעת הקפיטול כזה. כן, מאוד חושש. אני שומע שאנשים מדברים על מדינת יהודה, לעומת מדינת ישראל. אני מאוד חושש. אני אומר לך שיש היום שתי מדינות ישראל. יש מדינת ישראל של המפגינים וכל מי שתומך בהם, ומדינת ישראל של התומכים בביבי ובממשלה. וכל הזמן מתנצחים. אני אומרת לך שיש באמצע מדינת ישראל ענקית, שהיא לא, אין לה מיקרופונים, היא לא באולפנים, היא לא ברשתות, היא לא בהפגנות, היא באמצע, היא רוצה פה טוב. מי שקובעים את הרעל והשיח, זה הקצוות. זה לא מה שקובע. מה שקובע זה אלה שנמצאים בצדדים. כן, לצערים. אם ניתן להם. אם אדם כמו בן גביר, שהיה... הקיצוני הימני הכי גדול שאף אחד לא נתן לו סיכוי, מגיע להיות שר במדינת ישראל, זה אומר שאנחנו קרבנו את הימין הקיצוני להיות חלק מהנורמה. לכי תדעי מה הקיצוני הימני היום, ואותו דבר בשמאל. זה מאוד מפחיד אותי. אני, תראי, אני נתתי למדינה שתי רגליים, יד ועין, אצבעות שאני לא מרגיש, ועוד מיליון דברים. אני היום חושש למדינה שתרמתי לה. אני לא בטוח, זכי לי שאני לא אופטימי, לא בטוח שהיא תתקיים בעוד... וואו, קשה לי לשמוע את הדברים האלה. אבל צריך להגיד... אני מעדיפה להיות מפוקחת ולא לעצום עיניים, אבל זה קשה לי מאוד. אני רוצה להילחם... לא, אני אומרת, המגמה רעה, אני משתדלת מהמקום שלי בימים האלה לקדם שיח. יש אנשים שמתאהבים את זה,
ויש אנשים רבים וטובים שאוהבים את זה. אז אני אומרת, ואלה שמתאהבים את זה, הם גם יכולים להמציא שקרים עלייך ועל המשפחה שלך ועל הבעל שלך, וזה אנשים רעים ונוכלים שמביאים שיח רע. אז אני, בשבילי, האנשים שכותבים בכל מיני עיתונים קטנים ומנסים להשחיל עלינו את האג'נדות שלהם, אני לא סופרת אותם. אני סופרת את הטוב. ואני רוצה להעצים אותו מהמקום שלי. אני חושב שלא צריך להגזים. אני רוצה... רגע, בוא. רק תשלים את המשפט. אני רוצה לשים את הדברים על השולחן. אוקיי, זה המחשבה. כדי שהם לא יקרו. 100%. טוב, טוב להשמיע את האזהרות. אני רוצה להגיד באהבה, שבתור מי שמבלה בטח יותר שעות ממך ברשתות, אל תתייחס למה שכותבים ברשתות. התגובות הארסיות עולות למעלה, ואתה מקבל מהם, ואני באמת, אני מתנצל בשביל... נועם, אני לא מציעה לזלזל בשיח ברשתות. זה משפיע מאוד. לא, לא. חלק מהשיח ברשתות גם מפומפם על ידי בעלי ממון, שמפזרים את הבוטים והרובוטים והבוקים שלהם. אני רק רוצה להגיד, גם האלימות המילולית, וגם הימין הקיצוני, לא מתרגם בסוף לאלימות באמת. מדינת ישראל היא עדיין לא מדינה אלימה, אי אפשר להשפיע. לשוות אותה למדינות אחרות, ובואו נרגיע, כי אנחנו הורסים את הדבר הטוב שלנו. תודה. אני מציע... מדינת ישראל היא לא מדינה. להסכים עם נועם. רגע היסטורי, השעה 19:39, 58 שניות. להסכים עם נועם. את מעוזיה אני מכיר הרבה שנים, עבדנו ביחד. מעוזיה, המדינה הזאת הרבה יותר חזקה מכל... מכל שונאיה. אני מציע... גם מכל הפוליטיקאים, ולא משנה מה זה. אוקיי, יפה. אני מציע, מכיוון שאנחנו רואים פה מחזה שלא ראינו בימי חיינו במדינת ישראל, שאליטה במדינת ישראל משתמשת שוב ושוב, לא כפליטת פה, ועל זה מעוזיה מדבר, על שימוש בכוח, על שימוש בקרב פנים מול פנים, רגע, על שימוש בדם, על שימוש במלחמת אחים, על הימים יהיו... איזה, הם מעדדים בעצמם, אל תדאג, הם מממנים את זה. נגד זה לפיד יצא. הימים יהיו עוד קשים. לא נגד זה במספרה. שנגד זה בני ולפיד יצא. שזה יאמר, אנחנו ישרים. הם אומרים את זה, די. הם לא אומרים את זה. חברים, לא לדבר יחד, תודה. הימים יהיו עוד מאוד קשים, אנחנו מקווים שלא יהיה דם, אבל שנשוב בסוף לחיות ביחד, על זה מעוז ימר. שמעתי את האמירה.